פרופסור יעקב רופא הוא ראש החוג למדעי החברה באוניברסיטת בר אילן, הוא גם מומחה להפרעות נפשיות, והוא לא פוחד לזעזע מדי פעם את המערכת עם מחקרים שפשוט נוגדים את התיאוריות הפסיכולוגיות שכולם מכירים. בפעם האחרונה הוא טען במאמר שפרסם שהפרעות נפשיות הן בחירה, ושאין דבר כזה איש ויעוד זמני. צהריים טובים לך, פרופסור רופא. אני חושבת שהדברים האלה יכולים לעורר כעס וזעם רב בקרב האנשים שסובלים מהפרעות נפשיות, ואני אומרת בכוונה סובלים ולא לוקים, כי זה בהחלט מעיב על איכות החיים שלהם, והופך אותה על פיה. ובכל זאת אתה אומר שהם בחרו בזה? תראי, התיאוריות שקיימות בתחום הזה, הן כבר נמצאות כמאה שנה, והן נמצאות בבעיה קשה מאוד. יש הרבה בעיות שמעיבות על התיאוריה הזאת. אחרי 100 שנה של מחקר, היינו צריכים להגיע לאיזושהי הכרעה בין כל התיאוריות. כן. פרויד וגישה ביולוגית וגישה קוגניטיבית וגישה התנהגותית. והיום התיאוריות הן במחלוקת חריפה, ויש למעשה כיתות דתיות, ואין הכרעה ביניהן. אבל זה הפך להיות לאיזושהי דת בכיתות. יש חסידים ומתנגדים לכל אחד מהתיאוריות. בסדר, אבל אני רוצה רגע לדבר על התיאוריה שאתה מציג, אותה תיאוריה שאומרת שאדם שלוקה בנפשו, זו בחירה שלו. השאלה מה זה נקרא אדם שלוקה בנפשו? מישהי שהיא אובססיבית למשקל שלה והיא אנורקסית, או בולמית, או סכיזופרנית. תראי, אין היום גם הגדרה נכונה לגבי מה זה הפרעה נפשית. יש היום המדריך הדיאגנוסטי האמריקאי שהוא יצר דיאגנוזות שהן לא נכונות. למשל, הם מכניסים תחת קטגוריה אחת פחד מבעלי חיים, הפרעה פוסט-טראומטית, יחד עם אגרופוביה. אגרופוביה זה פחד לצאת מהבית, ללכת למקומות כן. ציבוריים שמתפתח באופן פתאומי. והפרעה כפייתית, שפתאום אדם מגלה, מפתח התנהגויות כפייתיות מגוחכות. כמו עכשיו, מה? זה יש כאן ההתנהגויות האלה של פוביות פשוטות, זה התנהגות נורמלית. זה לא מפריע לחיים של אדם, זה לא הפרעה. אבל הם מחשיבים את זה כהפרעה. אז כשאתה אומר שהפרעות גם נפשיות הן בחירה, לאלו הפרעות אתה מתכוון? אני מתכוון לאותן הפרעות שפרויד דיבר עליהן. כמו? נוירוזות. זה כולל אגרופוביה, פאניקה, התנהגות כפייתית, אנורקסיה, בולמיה. התקף חרדה זו בחירה בעיניך? התקפת פאניקה. שאלה, התנהגות שמלאת 5 קריטריונים. יש התנהגויות משונות שיש להם 5 קריטריונים, ואלה, שלפי העדויות הקליניות, הם ההפרעות הנפשיות. האם ההפרעה מטילה נטל כבד על הקשב והתפקוד היומיומי של האדם? כן. למשל, אדם שיש לו אנורקסיה, בולמיה, ריבוי אישיות, זה מפריע בצורה קשה מאוד לתפקוד של האדם, כן. ומטיל נטל כבד. כן. דבר שני, התנהגויות האלה מתפרצות באופן פתאומי. אין שום גורם, לא מצאו שום גורם ביולוגי לאנורקסיה, בולמיה, ריבוי אישיות. ריבוי אישיות זה כמה אדם מחליף לכמה אישויות, כמה דמויות. פעם מיסטר היי, דוקטור ג'קל, פעם היו 2 דמויות. היום מספר הדיות מגדיר ל-15, ויש כאלה שמגיעים ל-100 אישויות. כן. אני עברתי, סליחה שמפסיקה אותך, פעם אחת בחיי התקפת פאניקה, ומי ייתן שזאת תהיה הפעם היחידה שאני אעבור אותה, כי הרגשתי שאני עומדת להשתגע, שום דבר במחשבות שלי לא יסתדר, לחץ, דפיקות לב, הזעה. כדורים מאוד עזרו להוציא את זה מהמערכת שלי, ומקווה שזה לא יחזור. אתה טוען שאני בחרתי לעבור את זה? רגע אחד. הסבל שעבר עליי זו בחירה? השאלה אם את מלאת 5 הקריטריונים שאני ציינתי. אחד, נטל על הקשב, הופעה פתאומית שאין שום גורם שיכול כן. להסביר את התופעה הזאת, חוסר מודעות, שאתה שואלים את האנשים, למה אתה מתנהג בצורה כזאת? מה קרה לך? הוא אומר, אני לא יודע, אז פתאום קיבלתי התקף של פאניקה. דבר נוסף זה נדירות. פחות מ-3 אחוז באוכלוסייה, וסטיגמה חברתית. אנשים האלה נתפסים על ידי הציבור ועל ידי המערכת הרפואית, כי אנשים מופרעים, משוגעים. יש להם תווית שלילית. אם כל 5 הפרמטרים האלה מתמלאים, זה נקרא שאדם מופרע.
וזה שונה מאדם שעבר חוויה, יש לו הפרעה פוסט-טראומטית. אישה שעברה אונס, או אדם שאיבד את המשפחה שלו, אז אם אדם כזה נמצא בדיכאון וחרדה ולא יכול לישון, זה התנהגות נורמלית, זה לא נורמלי אם אדם כזה לא היה מגיב בצורה כזאת. ולמה לדעתך אותו אדם שעונה על חמשת הקריטריונים יבחר בהתנהגות הזאת, שלא גורמת לו הנאה? למה שהוא יבחר בזה? זה לא נכון שגורם, מה זאת אומרת לא גורמת לו הנאה? השאלה, פרויד באמת, למה הגיעו כל התיאוריות למסקנה כזאת שההתנהגויות האלה הן לא בחירה ולא רצוניות? מה הביא אותם להנחה הזאת? שאלו אותה, יש כשני דברים שהביא אותם למחשבה הזאת. אחד, קודם כל, ההתנהגות הזאת מזיקה לתפקוד של האדם. אדם מרגיש רע עם ההתנהגויות האלה. דבר שני, אדם לא מודע. שואלים אותה, למה אתה מתנהג בצורה כזאת? אומר, לא יודע. אז עכשיו באים, בצדק, באו הפסיכולוגים והפסיכיאטרים איתנו, האדם הזה, אם הוא לא יודע את הסיבות להתנהגויות, שחל שינוי דרמטי בהתנהגות שלו, כן. מקבל התקף חרדה, אז הוא לא בחר את ההתנהגות, זו התנהגות רצונית. אבל ההתנהגויות, התיאוריות האלה הגיעו למבוי סתום. למשל, למעלה מ-80% מההפרעות הנפשיות, מלחוץ מאובססיביות קומפולסיביות, אצל נשים. למה דווקא נשים? בבקשה, שהתיאוריות... יכול להיות שמשהו בגנטיקה של נשים. נכון, זה יכול להיות. יכול להיות גם בארצות לא מפותחות, טוענים שנכנס לאדם דיבוק. זה תלכי לחצי עולם, בארצות באפריקה, אמריקה הדרומית, אסיה, יגידו שנכנס לאדם הזה דיבוק. אז גם פה יכול להיות שזה גנטי, אבל אין הוכחה. כלומר, אלה התיאוריות שטוענים שנשים יש להם נטיות ביולוגיה, אבל זה לא הדבר היחיד. חוץ מזה, דבר נוסף, בשנים האחרונות אנחנו רואים עלייה גדולה מאוד באנורקסיה, כן. בהשוואה לתקופה של פרויד, בולמיה. לא היה בולמיה לפני שנות ה-80. בסדר, אבל גם לא הייתה כזאת מודעות למראה החיצוני של האדם. לא היה כזה לחץ חברתי על בנות צעירות להיות רזות, חטובות. לא היו מודלים בפרסומות שעשו שטיפת מוח לבנות צעירות להפוך לזה. את צודקת, אבל יש הרבה מאוד נשים שעושות דיאטה וסמות. מות לב למראה החיצוני שלהם וכיוצא בזה, ולא מפתחות אנורקסיה, ולא בולמיה. בסדר, כי באותם אנורקסיות יש עוד גורמים. מה גורמים? אין שום גורמים. זה מה שהטוענים... לא ידוע. לא מצאו. אם טוענים, אני נפגשתי עם אחד באוניברסיטת הרווארד, שפרופסור פסיכיאטר בכיר, הוא נגד פרויד, מביא הרבה הוכחות. גם אני, אגב, פרסמתי מאמר שאין שום יסוד לתיאוריה של פרויד, לתת הכרה ו... אז הוא טוען שבעתיד אנחנו נמצא מה הסיבות הגורמים הגנטיים. אבל היום אין להם הסבר, ולתיאוריה שלי יש הסבר. כלומר, להגיד שבעתיד אנחנו נמצא איזושהי יסודות ביולוגיים, זה אמונה. אדם יכול כן. להאמין, בעתיד אנחנו יכולים למצוא גם בבסיס אולי עובדתי, ייתנו אלה שמאמינים בשדים, ובארצות לא מפותחות, שיש, הנה, בארצות... אבל למרות כל מה שאמרת עד עכשיו, עדיין לא הבנתי למה שאדם יבחר... במחלת נפש. הרי אתה טוען שחלק מהמחלות, קריטריונים כאלה או אחרים, הם בחירה של אותו אדם. אני אומר, מחלת נפש, כאשר אני מקבל נוירוטים, אותן התנהגויות שמלאות את חמשת הקריטריונים. כן, אבל למה שאותו אדם יבחר? בואי תראה, כשאדם נמצא במצב של דיכאון בלתי נסבל, ויש סיבות שאחד הסיבות המרכזיות לדיכאון בלתי נסבל, זה לחץ, צרות של האדם. ופלוס גורמים אחרים, חוסר תמיכה חברתית, נטיות גנטיות, שמביאות את האדם למצב דיכאון בלתי נזמן, נניח כמו בגין ודודו טופז ועוד אחרים. כשמצב, אדם מגיע למצב כזה, כל מה שהוא יעשה יהיה רע. אין לו, הוא לא יכול להימלט ממצב. אז יש לו, מה האופציות שעומדות לפניו? להתאבד, יש מתוך סיבות רציונליות והגיוניות של עלות תועלת, יש כאלה שיגידו, אני לא מוכן להתאבד, מאמין בעולם הבא וכיוצא. זה לא יכול. יש כאלה שלא יכולים להמשיך לסבול, יש כאלה שיעדיפו להישאר בדיכאון. אבל דיכאון זה כאב קשה מאוד. אז שתי האופציות האלה, חלק מהאנשים לא בוחרים. אופציה נוספת, להתנהג באלימות, נניח כמו דודו טופז, ואלה שהורגים את הנשים שלהם. אופציה כן. אחרת, זה לפתח הפרעה נפשית. כלומר, הפרעה נפשית נותן מפלט. זה נותן מפלט? מפלט, קודם כל, זה נותן אפשרות להשיח את הדעת.
מה שפרויד קרא הדחקה. אני לא מסכים הרעיון של פרויד בהדחקה. כתבתי מאמר, וזה התקבל באוניברסיטאות מכובדות ביותר בעולם, שמקעקע את המחשבה הזאת של פרויד, של הדחקה. אבל איך אתה כזה, מסביר את עכשיו... מה שגבילי סיפר לנו פה קודם, על זה שכל החיים הוא היה שמן, אבל הדחיק את זה? אבל רגע אחד, השאלה, זה משהו, המושג הזה שהוא הדחיק את זה, זה מושג ש... הוא לא חשב על זה, אפשר להגיד. המושג הפרוידיאני, זה אומר שאתה שכחת משהו, טראומטי בילדות, כן. ויום אחד זה מתפרץ החוצה, ובתור בצורת כן. מחלת נפש. זה, אין לזה שום הוכחות. אבל למחשבה הזאת של פרויד, כי אנשים, הוא ראה אנשים, הוא אומר, למה אתה מתנהג בצורה כזאת? מה קרה לך? הוא אומר, אני לא יודע. אז פרויד אמר שהדחקת. אני מסכים עם הרעיון שהדחקת, אבל לא בצורה של פרויד אומר. אני אומר שאתה התחקת, יש לך היום צרות, אתה לא מוכן לבחור באופציות אחרות ולא יכול לסבול, אתה בוחר הפרעה נפשית כן. כאמצעי להדחיק את הצרות שלך. אבל הכאב מההפרעה הנפשית הוא פחות יותר מהכאב מדיכאון? ודאי, הדיכאון יש כאלה שמתאבדים, לא מוכנים, אדם לא מוכן סתם, לא הולך, אנשים רוצים לחיות, בני אדם נולדו, יש להם רצון אז לחיות. אף על פי כן, במצב של דיכאון, הרבה אנשים מוכנים להקריב את החיים שלהם. כלומר, שלא, שהחיים זה כן. לא הדבר, הכאב, הסבל, זה בלתי נסבל. לכן יש אנשים שמפתחים אמצעי הסך דעת, כשיש אמצעי הסך דעת רגיל, שאתה הולך לקולנוע ולחברים וכיוצא בזה. אבל כאשר אדם מגיע למצב דיכאון קשה מאוד, יש לו צרות קשות מאוד, אמצעי הסך הפשוטים לא יעזרו. והדרך הנוספת שעומדת לפניו, מלבד אופציות, ארבע אופציות האחרות שציינתי, זה לשגע את עצמו, לפרוט אופחיה ב... כלומר, אדם בצורה כזאת, ואני יכול להביא דוגמה כדי להמחיש את זה, אדם בצורה כזאת, הוא למעשה מפחיד בצורה ניכרת את הבעיות שלו, לא חושב על הצרות שלו. במקום לחשוב על הצרות, הוא חושב על הבעיה שלו. וזה, כלומר, הוא משנה, הוא מטיב את איכות חייו. בואי אני אתן לך דוגמה, ואני יודע שהזמן מוגבל ואי אפשר להקיף את כל הנושאים. אני אתן דוגמה של פרופסור באוניברסיטת בארצות הברית, כתב ספר אוטוביוגרפי על המחלה שלו, קיבל התקף של פאניקה. כן. הוא ב-1928 כתב ספר לוקומוטיב גוד, הרכבת האלוקית. האיש הזה, אשתו התאבדה כשהוא היה בגיל 36, והקהילה נידתה אותו. המשפחה, האישה הזאת הייתה משפחה טובה, והיא אמרה שהיא האשימה אותו והיא נדדתה אותו. עכשיו, כמספר ימים לאחר האירוע הטראומטי הזה של ההתאבדות, הוא הולך לאיזה חורשה, עומד ליד שפת אגם, ומרחוק רואה רכבת מסע. פתאום מקבל התקף של פאניקה, שהרכבת עולה עליו, דורסת אותו, והוא אומר לעצמו, תראה, הרכבת נמצאת חצי מייל ממך, כן, תפסיק לא לי. כן, זה לא עוזר. וזה לא עוזר. הוא אומר, my subconscious השתלט עליי. עכשיו השאלה, והוא קורא לחברים של, היה לו חבר שם, שבא איתו למקום, הוא קורא לו, צ'רלי, צ'רלי, תבוא, הוא מתחנן לפניו, ופוגשים קבוצת נערים, מביאים אותו להורים שלו, ושם הוא אומר, daddy and mommy, I'm going to die. הוא אומר, אני עם critical condition, למחרת ניסה לצאת, זה 100 מטר, הוא לא יכול היה לצאת. עכשיו הוא נשאר בבית חודש ימים, האוניברסיטה אימה עליו, שאם אתה לא תחזור, נצטרך לפטר אותך. ומחרה. עכשיו בוא תראה, והוא שינה את מקום מגוריו, הלך יחד עם ההורים שלו, קרוב לאוניברסיטה, יכול לתת את ההרצאות ולחזור. עכשיו הרבה מאוד פסיכואנליטיקאים משתמשים במקרה מהסוג הזה, וכמו כן. ליאונרד, ואומרים, הנה, למה התפתחה ההפרעה הזאת? איך הוא פתאום קיבל פאניקה? כמו שאת אמרת, קיבל התקף נוראי, והצורה הרבה יותר גרועה, שהרכבת דורסת עליו, והוא יודע שההתנהגות חסרת היגיון, והוא אומר, אני מצב קריטי. הוא מכניס את עצמו להיפנוזה אחרי כמה שנים, הוא מגלה שכאשר היה בגיל שנתיים, כמעט נדרס על ידי הרכבת. עכשיו באים הפסיכואנליטיקאים ואומרים, הנה, האירוע הזה, זה היה פרץ. הקטליזטור, כן. זה פרץ החוצה בגלל שאשתו התאבדה. ומה אתה אומר? עכשיו בואי נראה, האדם הזה, קודם כל, לא יכול להיות שהוא התחיק את האירוע הזה. עשרות מחקרים שאני מביא בספר, במאמרים ובספר שכתבתי, אומרים שאנשים זוכרים חוויות טראומטיות, לא שוכחים אותן. עכשיו אני קראתי בספר של ליאונרד עצמו, הוא מספר שאמו רשמה את זה ביומן, והוא חזר ושחזר את זה שוב, ואמא שלו קראה אליו בפניו שוב ושוב. כלומר, הוא שינן את זה.
עכשיו, עד גיל 36 הוא נסע ברכבות. לא יכול ליישר לו, אם היה לו, נניח שהוא התחיק כן, את זה, היה צריך לבחן ברכבות, כן. לא קורה לו שום דבר. עכשיו, אם הוא נסע עד גיל 36, עכשיו, נניח ש... בואו ניתן לצוק מתוך הנחה שבאמת הרכבת הייתה הסיבה לפאניקה שלו. היה צריך לפחד פוביה, לפתח פוביה מרכבות, לא לקבל פאניקה, פיתח פוביה לצאת מהבית, אגרופוביה. הוא לא יצא חודש ימים מהבית. עכשיו, מה שאני אומר, שאדם הזה, ליאונרד, היה מתוחכם מאוד. הוא גרם לעצמו לחוסר מודעות. הזמן, קוצר הזמן לא מאפשר להסביר איך אדם גורם. עכשיו, מה הוא רוויח מזה? קודם כל, במקום לחשוב שהוא מנוול ואשתו התאבדה וכל זה, הוא הפך את קערה על פיה. עכשיו כולם חושבים עליו, כן. כמה שאני מסכן, והוא שלח מסר לאוניברסיטה שהוא מסכן. עכשיו הוא בא לאוניברסיטה, האוניברסיטה אומרת... אני הבנתי את הנקודה הזאת, פרופסור אופן. במשפט אחרון, מה אנחנו יכולים לעשות עם התובנה הזאת? מה יכול אולי מטפל לעשות עם התובנה הזאת? שבא אדם עם מצוקה... אני במאמר האחרון שכתבתי ב-2010, ב-Journal of Psychotherapy Integration, אני מראה איך כל שיטות הטיפול הקיימות, תרופות, רופא אליל, יכולים לראות תחת, תחת התיאוריה שלי. למעשה כל שיטות הטיפול הקיימות הן שיטות טיפול סימפטומטיות, הן מטפלות, גם התרופות. התרופות זה איזושהי אקמול, כן. הן לא פותחות הבעיה. דודו טופז למשל היה בצרה גדולה, מה להליט אותו בתרופות? צריכים לעזור לאדם להתמודד עם הצרות שלו. התרופות יכולות להקל, כמו שהאקמול מקל על, על הרגשות, ואפשר אז לנסות לטפל במחלה. אבל מה, איך המטפל יכול לעזור לו לפתור את הצרות שלו? אדם שיש לו צרות כלכליות, צרות עם המשפחה שלו, צרות במקום העבודה, המטפל יכול לו לפתור את הצרות האלה? בוא נראה את הדוגמה שדודו טופז, למשל. מה הוא יכול היה לעשות? קודם כל, במקום להלעיט אותו בתרופות, הוא יכול להביא אותו להכרה, לכל דבר יש סוף. באיזשהו שלב אתה צריך לפסוק את העבודה שלך, אתה נמצא בפסגה ואתה צריך לקבל את עצמך. מעבר לזה, היו לו כישורים מצוינים, הוא יכול להיות סטנדאפיסט. היה צריך לשנות תפיסת העולם כן. שלו ולקבל את המצב שלו. כן. חוץ מזה, היה יכול להגדיל את התמיכה החברתי, לחזק את הקשר עם הילדים שלו. כלומר, לא, התרופות יכולות אמצעי, אבל לא פתרון. היה כן. צריך לתת לו כלים איך להתמודד עם המצב שהוא נוצר בו. לא שזה מפחיד אותך, אבל יש לי הרגשה שעוד כמה מתנגדים קמו לך אחרי הרעיון הזה. אבל תודה רבה שבאת ואתה יודע, עמדת מאחורי התיאוריה שלך. נעשה פה הפסקת פרסומות אחר כך על הקשר בין הורות לעולם העסקי. כבר חוזרים.